כאן 11 היו כאן, הצינור היו כאן, רדיו, דיברתי ברדיו רעיון, אבל ספר עוד לא היה, עד היום. ואני באמת התרגשתי בצורה כל כך גדולה. שחר יגר, עובד סוציאלי שעבד פה אצלנו לפני כמה שנים, כתב ספר נקרא מתנה לכל החיים, ספר שמדבר על הרבה רגש. תראו איזה תמונה יפה, דג בתוך אוטו, מנותק מהמים, יש בו הרבה משמעות. יש פה הקדשה, יבגני היקר, תודה שנתת לי הזדמנות ראשונה כעובד סוציאלי, הייתה שנה יפה, מעניינת ומרגשת. מאחל את כל הטוב שבעולם, אוהב אותך ומעריך, שחר יגר. תשמע, זה מרגש, הנה הוא גם מציין, היום אני עובד סוציאלי, מטפל במכורים במרכז גמילה מסמים ואלכוהול, מרגש ברמה מעמיקה, זה לא סתם להגיד מילה, זה באמת בן אדם שאתה מכיר, שעבד פה, שנתן פה מעצמו, הוציא ספר, לא כל מנהל ולא כל בעלים של מקום יכול להתגאות בזה שעובד שלו הוציא ספר, עובד שלו לשעבר, אבל עובד שלו וחבר. אז אני כן יכול להתגאות בזה. מי שרוצה לינק, יש לינק לקנות את הספר הזה, שחר יגר, מתנה לכל החיים. בבקשה.